אבל הוא עולה בסוף בריבוע. אז מה הוא בסוף? גם כן יהיה מה? וזה מיותר לחלוטין. האם אני צודק? אז בעצם, רק הפעלתי עליכם מניפולציה על המוח, אבל לא שיניתי כמובן שום דבר. לא לעבוד עלינו. אבל עכשיו אני רוצה שתסרטטו את זה. ואני רוצה לעשות את זה גם משיקולים של טכניקה. ואני רוצה לעשות את זה גם משיקולים ממש ממש של יצירת הפונקציה והרכבת הפונקציה ולראות את כל התחומים. אני רוצה לעשות גם ותנהל. אז אני כמובן מנהל. הדרך הכי מהירה היא להסתכל על הגרף שכבר ציירנו אותו, בעצם לשקף, למדנו איך זה עובד. מה שחיובי לא משתנה. הוא לא רק לא משתנה בצורה, הוא גם לא משתנה בשם. זה נשאר x בריבוע מינוס 4. מה שחיובי לא משתנה, והוא נשאר y שווה ל-x בריבוע מה? מינוס 4. אתם איתי? אבל מה ששלילי, מה קורה לו? מתהפך, הוא בדיוק משתקף, ובגלל שבעצם הוא קיבל מינוס, שמו הופך להיות y שווה למינוס x בריבוע פלוס r. האם אתם רואים את זה? כן. אפשר לעשות. למה בעצם המינוס לפני המינוס בריבוע? אני שמתי מינוס בעצם על הכל, כי באתי ושיקפתי. שיקפתי, זה אומר ששמתי מינוס על הכל, שם מינוס על הכל, אתה מקבל מינוס בואו נבדוק את זה עכשיו משיקולים הרבה יותר חדים, הרבה יותר מדויקים. בואו נתעכב. אני בא לתוכן של הערך המוחלט. אני שואל אותו, אתה, מתי אתה מתאפס? מתי אתה מתאפס? ב? 2 מינוס 2. 2 במינוס 2. נשם ציר. אתה מתאפס במינוס 2, ואתה מתאפס איפה? ב? שימו לב שעד עכשיו האזורים שלי היו מחולקים לשניים, עכשיו הם מחולקים לשלושה. זה אזור אחד, האזור שבו אני גדול משניים. זה אזור נוסף, האזור שבו אני קטן שווה משניים, אבל מה? גדול שווה ממינוס 2. אתה שווה, אני יכול לדחות איפה שבא לי, וזה אזור שבו אני קטן מ... באזור שבו אני גדול משתיים, אני בוחר מספר כמו 100. 100 נותן לי תוכן חיובי. האם אני צודק? כן או לא? אז הערך המוחלט? אז y שווה ל-x בריבוע מינוס. מינוס 100 נותן לי תוכן חיובי. אז מה ישווה ל-x בריבוע? 0 נותן לי תוכן השלילי. אז אם הוא שלילי, מה אני חייב לעשות? אז y שווה למינוס x בריבוע מינוס 4. איזה יופי. תסתכלו, בדיוק, תסתכלו. באזור הגדול משתיים, אני x בריבוע מינוס 4. באזור הקטן ממינוס 2, אני x בריבוע מינוס 4. באזור ביניהם, אני... יש עוד כאן? הנקודת חיתוך בעצם תהיה y ב-4? כן. אני רוצה לדבר טיפה על השפה המתמטית פה, זה משהו שאני הולך לדבר איתו המון. אבל אני כבר עכשיו מתחבר. תסתכלו, זה נורא חשוב, תסתכלו עלו. אני שם פה צומדיים, פה אני כותב וגם. למה וגם? כי בתחום הזה זה קורה. הם עובדים מה? ביחד. אתם איתי? בתחום הזה זה קורה ומתרחש. בתחום הזה זה קורה
ותתרחש. ביניהם, שימו לב, אני שם את המילה מה? או. כי אני לא יכול להיות בבת אחת בשלושה אזורים. ומסרטט את האזור הזה, נגמר או שאני נמצא באזור הזה, או שאני נמצא באזור הזה. הציור כמובן קליל ופשוט. כן, בגרף בסופו של דבר סרטטתי לך את המקטע האחד, את המקטע השני, את המקטע השני. בסופו של דבר זה נקרא קו עקום. אני לא מסוגל בעזרת ביטוי אחד מתמטי להגדיר אותו, אלא אם כן אני משתמש בדרך המוגבלת. אבל אני רוצה לפרוט את זה לרכיבים, ובכל מקטע יש את הביטוי המתמטי שמתאים, את כלל ההתאמה שלו. בסדר? לא, בואי נראה. אם אני מציב פה 2, אני אקבל פה 0. אם אני מציב פה 2, יהיה לי 2 בריבוע זה 4, מינוס 4 פלוס 4. בסדר? דרך אגב, אני מאוד מבסוט. מה שאמרת פה זו שיטה בהמשך שאני מדבר עליה, שאני קורא לה שיטת בקרה כדי לראות שאין לי טעויות חשבוניות. היות ואין עדיפות באמת לאיפה אני דוחף את השווה, אז באמת כשאני דוחף פה ואני דוחף פה, אני אמור לקבל את אותו הדבר. זאת הבקרה כשאני עושה את הדברים יותר מורכבים, אני מציג גם פה וגם פה, ואני רואה שאני מקבל את אותו תשובה. אני מציג גם פה וגם פה, ואני רואה שאני מקבל מה? את אותה תשובה. בואי נציב, מינוס 2 בריבוע זה 4, אבל פה מינוס 2. בצורה כזאת אני קורא לזה תפירה, אני תופר את הגרף ואני לא מפספס. לפעמים אני עושה את החשבוניות וזה ממש ממש מציג. הלאה. אני רוצה עכשיו לדבר איתכם על איך בכלל נוצרו השוואות בין שני גרפים. אפשר לתחום בגלל שני גרפים שווה? מה לעשות? זה אותם שווה? יכול לעשות, שווה זה נראה. כי אין צורך להפעיל כוח מעבר למה שצריך. הייתי? אתה דוחף את זה לצד אחד, אתה חיסית. זה לא טעות. כמו אחר כך בהמשך, למה חשוב להשתמיד, כמו אחר כך בהמשך, נגיד אתה תרצה לבנות משהו, נגיד שגודלו 3 קומות, אבל אתה תשקיע כסף בשביל 70 קומות. אז זה סחטן עליך, אני מוכן, אבל איפה שאתה תעבוד, אני אגיד לך, אח שלו, אתה יודע? תגיד, אני רוצה חזק. בסדר, תעשה לארבע, תעשה לשם. אני יודע, יש פה שיקול דעת, שהוא מתמטי. אוקיי, אני רוצה עכשיו לשאול אתכם שאלה מאוד מעניינת. לאט לאט אנחנו עושים את דרכנו בתוך העולם הזה שנקרא פונקציות וגרפים, אם בגלל למדנו לסרטט בסך הכל ישר וחרבנו לה, הנה אנחנו מתחילים להזיז ומפעילים מרחיבים. חברים, כולם יודעים לפתור את זה. נכון, איך פותרים את זה? משוואה. מעבירים אגפים, יוצרים נוסחאות נפלא ומקוצרה, מקבלים x שווה 2 או x שווה למה? אפשר להוציא שורש, בוודאי, לכתוב פלוס מינוס 2, אבל אנחנו חסידי סוגריים פה, בואו ניקח את זה ממני לעולם. דרך אחרת, חשובה לא פחות, ואותה אני רוצה להתחיל. אני מסתכל על הצד הזה כאילו כתוב פה y שווה ל-x בריבוע, אני מסתכל על הצד הזה כאילו כתוב פה y שווה למה? ל-4. אני בעצם שואל את השאלה המאוד מאוד מעניינת, מתי הגרף x בריבוע חותך את גרף הפונקציה y שווה ל-4.
כמובן שבשביל ממש בסוף למצוא את הנקודות, אני נאלץ לפתור את המשוואה. אבל אם אני בא, אני שואל אתכם, כמה נקודות יש? אני רואה בעזרת הגרף, בצורה מאוד ויזואלית, וזה מה שחשוב, כמה נקודות. למה אני מורה לכם? כן, בין. אם אני רוצה לדעת כמה נקודות חיתוך יש ביניהם, ואני מצייר לך את y שווה ל-x בריבוע, זאת הפרבולה, יש. ואני מצטט y שווה ל-r. שים לב כמה נקודות חיתוך יש ביניהם, שתי נקודות. אם אתה רוצה ממש למצוא אותם, תצטרך בסוף לפתור את המשוואה. אבל פה אני בדיוק רוצה לדבר איתך על משהו שהוא חשוב. יש לנו נטייה ככה חינכו אותנו כל החיים, שאנחנו כל הזמן רוצים לפתור משוואות. זה לא נכון. בדרך כלל אתם תראו בהמשך, אני בכלל מתעניין בכמה נקודות חיתוך יש לי. אם אחר כך אני כל כך רוצה למצוא את הנקודות, אני אמצא אותן. אבל אני בא ואומר, יותר חשוב שנבין כמה נקודות חיתוך יש לי, מאשר שנבין איפה נקודות החיתוך. תסתכלו למה זה חשוב. שימו לב לשאלה הבאה. זכרו בקדם, התחלנו קצת לדבר על חקירה של משוואות עם פרמטר. תסתכלו. אני כותב לכם את המשוואה הבאה. ואני שואל אתכם. מצא את ערכי M עבורם. אחד, אין פתרון למשוואה. שתיים, יש פתרון יחיד למשוואה. שלוש, יש שתי פתרונות למשוואה. בכוונה הצלחתי משהו שהוא נורא נורא אינטואיטיבי. בסדר, יכול להיות שיש גם אינסוף. יכול להיות אינסוף, יכול להיות שבע נקודות חיתוך, יכול להיות אינסוף נקודות חיתוך. אני לא יודע, תלוי כמובן באיזה דף אתה מדבר. אבל כרגע החלטתי על השאלות האלה. אין סוף לכמות השאלות שאתה יכול לשאול, בסדר? חלק מהתשובות יכול להיות המצב לא קיים, לכן אין סוף לכמות השאלות שאתה יכול לשאול. עכשיו, זאת שאלה נהדרת שברמה האינטואיטיבית אתם בעצם יודעים איך פותרים אותה. למה? אתם יודעים שאם אני אציב פה מספר שלילי, לא יהיה פתרון. אתם יודעים שאם אני אציב אפס, יהיה פתרון אחד. אתם יודעים שאם אני אציב מספר חיובי יהיו שניים. עכשיו בואו נקבל את זה ויזואלית. יש פה את גרף הפונקציה y שווה למה? x בריבוע. ויש פה את גרף הפונקציה y שווה ל-m, y שווה ל-m, y שווה ל-m, הנה y שווה ל-m, הנה y שווה ל-m, y שווה ל-m, y שווה ל-m, y שווה ל-m. איזה תמונה יפה. כשה-m שלי יהיו מה? שליליים, הגרפים לא יחתכו. כשה-m שלי יהיה שווה בדיוק ל-0, הגרפים שלי יתנו יחתכו פעם אחת. וכשה-m שלי יהיה חיובי, אז כמובן יהיו שניים, אז אני כותב. m קטן מ-0 לא יביא פתרונות. m שווה ל-0 יביא פתרון אחד. מתי יהיו שני פתרונות? m ה? לאט לאט תראו שאני כמעט כל פעם אנצל גם את היכולת הגרפית שלי, גם כשאני בא לפתור משוואות. זה משהו שאתם לא מחונכים לעשות אותו, אבל פה אנחנו הולכים לעשות אותו. למשל, תסתכלו. y שווה, בואו נכתוב את זה, x מינוס 2 שווה ל-3. ברור לי שכולם יודעים ש-x שווה למה? ל-5. אבל בהחלט מותר לי, אומנם אני לוקח פה כאלה מצבים שאתם תגידו כרגע זה מיותר, נכון, כרגע זה מיותר, אבל אני רוצה לחנך אתכם למה. איך נראה הישר x מינוס 2? זה קו עם שיפוע 1 שחותך את ציר ה-x'ים ב-2 וחותך את ציר ה-y ב... הנה סרטטתי את y שווה ל-x מינוס 2. עכשיו אני מסרטט את מי?
את y שווה ל-3. והנה נקודת החיתוך. איפה נקודת החיתוך? למה? בעצם אני הולך לנצל את היכולת הזאת של לצייר דברים, א', כדי שאני אהיה מאופס ומדויק, ב', כדי לא לפספס דברים, ג', כי אתם תראו בהמשך שבמצבים מסובכים אני לא אהיה מסוגל בשום דרך אחרת לפתור את זה. פשוט לא אהיה מסוגל, כי בשום דרך אחרת לא תהיה אפשרית חוץ מאשר להשתמש ב... שומע הבית שלכם, היום ורק התחלנו בערך המוחלט.